אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, לגבי המינוי של חבר הכנסת אלי אבידר, אינני יודע אם עסקאות שנעשות בין שתי מפלגות, לא בקשר להרכבת הקואליציה אלא בקשר למינוי שרים, חייבים להניח את ההסכמים על שולחן הכנסת. אני מבין שיש פה מינוי של אלי אבידר לשר בממשלה בתמורה לזה שהוא יתפטר מיד לאחר מכן על פי החוק הנורבגי, ואז חבר כנסת השר ליברמן יוכל להכניס חבר כנסת נוסף מסיעתו. האם העסקה של אלי אבידר עם ראש הממשלה החלופי השר יאיר לפיד האם העסקה היא שהוא יקבל מקום ביש עתיד בבחירות לכנסת הבאה? הייתי שמח לקבל על זה תשובה. אבל אני רוצה לעבור ולדבר על החידלון של הממשלה. מה שקורה היום בטיפול בקורונה זה מילה אחת פשוטה: העדפת חופשות יולי-אוגוסט על פני חגי תשרי. כבר לפני כמה שבועות פניתי אל ראש הממשלה מר נפתלי בנט וביקשתי ממנו: סגור עכשיו את נתב"ג כדי שלא תטיל סגר בחגי תשרי. תקפיד על הנחיות הבידוד בכניסה לישראל כדי למנוע את הכנסת המדינה לבידוד וסגר בחגים. אני רוצה להסביר: מה זה חגי תשרי בשביל עם ישראל? מה העם כולו יונק? מתקופת החגים הבאים עלינו לטובה. אנחנו יונקים שמחה, משפחתיות, חום, ובעיקר טהרה וקדושה שממלאים אותנו לכל השנה כולה. הציבור אומנם כואב כשפוגעים לו בפרנסה, אומנם כואב כשסוגרים את השמיים לחופשות ולטיולים בחוץ לארץ, אבל המושגים של אחוות אחים קדושה, חיבור למסורת ישראל, שמיעת קול שופר, תפילות יום הכיפורים, כל אלה חשובים לא פחות מהטיול והחופשה בחוץ לארץ. ראש הממשלה אמר רק בימים האחרונים: אנחנו רואים הכפלה בחולים הקשים כל עשרה ימים. היינו בחמישים, עברנו למאה, כעבור עשרה ימים למאתיים, והצפי הוא שבעוד עשרה ימים יהיו מאות חולים. ועוד הוא אמר: אנחנו עם האצבע על הדופק כל הזמן, וייתכן שנידרש לצעדים כואבים. אדוני ראש הממשלה, מה החידלון הזה? בוא נודה על האמת. התפקיד שפט גדול שפט בבקשה. עליך. התפקיד גדול עליכם. תודה. תודה רבה.